טוב, חברות אהובות, אז היום בעזרת השם אנחנו נדבר על פרק כ"ב בתהילים, שהוא למנצח על איילת השחר מזמור לדוד, פרק שבמסכת מגילה נכתב שהוא מדובר על אסתר, ואנחנו נרגיש את ההסתרה, אנחנו נרגיש את השם איתנו בתוכה, ולא צריך לחכות לפורים כדי להרגיש את זה, כי בעצם זה דברים שעוברים על כל יהודי ויהודי, ורק בפורים יש ככה את שמסוגלת, אבל באמת זה עובר עלינו כל דקה ודקה בחיים שלנו, הסתרה וגילוי ורצון ותפילה. והיום אנחנו נדבר על זה ככה מהנתיבות שלום. בא לי שנתמקד בצעקה של אסתר מתוך הפרק הזה, אלי אלי למה עזבתני. איך זה הגיוני שאסתר המלכה פונה להשם ואומרת לו, השם, למה עזבת אותי? ולמה היא אומרת אלי, אלי? למה פעמיים? אנחנו נדבר על זה גם. אז הנתיבות שלום פותח במשל לאבא וילד, שהילד בא לאבא ואומר לו, אבא, אני רוצה ללכת לטייל בעולם. מה אתה אומר? איזה דרכים אתה מכיר? אז האבא אומר לילד שיש שתי דרכים לטייל, להגיע לאיזה יעד קסום. יש דרך שהיא ככה של קקל, מאורגנת, מסודרת, ספסלים נוחים, שביל אספלט ככה, רמה גבוהה, נקי, מסודר. כדאי לו ללכת ככה בדרך הזאת, החלקה, הישרה. ויש דרך להגיע גם ליעד קסום, מעיין כזה נסתר, אבל היא דרך בוץ וקוצים ובורות וממש לא כדאי לו. כאילו בטח ילך ויפול וכל הבגדים שלו יתלכלכו. עזוב, תלך בדרך הדרך הטובה, מה שנקרא. והבן לא מקשיב לו. הבן בוחר ללכת בדרך המאתגרת. והוא הולך שם, ובאמת, כמו שאבא אמר, נופל בבורות ומתלכלך מהבוץ. ונופל ושוקע בתוך הבוץ, וכל הבגדים שלו מתלכלכים. ועכשיו יש שתי סוגים של ילדים. כל ילד יגיב לזה בדרך אחרת. יש ילד שהוא יחשוב לעצמו, וואי, מה עשיתי? אבא יכעס עליי. איך אני עכשיו יראה את הפנים שלי בפני אבא? מה הוא יעשה לי? אני מפחד. איך הוא יגיב שאני אבוא והוא יראה שלכלכתי את הבגדים הנקיים והחדשים שלי? והוא בא לאבא, והוא מתחיל ככה לבכות ולרצות אותו ולפייס אותו. אבא, אני לא התכוונתי, וסליחה. ואבא קצת כועס עליו, ואומר לו, מה זה? אבל אמרתי לך לא ללכת שם. אבל בסוף יאללה, הם מתגברים, זה אבא ובן, והם ממשיכים הלאה. ויש בן שהוא קצת יותר חכם, והוא יבוא לאבא שלו ויגיד לו, אבא, איך בכלל הנחת לי ללכת בדרך הזאת? איך בכלל נתת לי את האפשרות הזאת? איך סיפרת לי על האופציה? איך לא החזקת אותי בכוח? איך ממש לא נתת לי ללכת לשם? כאילו בעצם הוא בא לאבא ואומר, אבא, זה לא אשמתי. כאילו איך בכלל אתה נתת לי ללכת לשם? והנתיבות שלום מפרש את זה שככה, המשל הזה הוא בעצם רלוונטי לנו. הרבה פעמים אנחנו אומרים להשם, השם, איך בכלל נתת לנו לחטוא? כאילו, זה לא שחטאנו, ואז אנחנו אומרים, יאללה, השם, כאילו, יאללה, חטאנו, בסדר, תסלח לנו וזהו. אנחנו בכלל באים להשם ואומרים, השם, איך נתת לנו את האופציה של לחטוא? איך נתת לנו את האופציה כאילו להתלכלך ולהתרחק ממך? וגם אם האבא אחר כך אומר לבן, טוב, אני אנקה לך את הבגדים, אני אנקה לך אותם, זה בסדר, בוא. השם אומר, אני אמחק לכם את העוונות, יאללה, לא נורא, חטאתם, אני אמחק לכם. אנחנו לא כאילו מתרצים מזה, אנחנו אומרים, לא, השם, זה לא מספיק לנו שתמחק לנו את העוונות. למה נתת לנו לחטוא בכלל? יש את רבי מרדכי חיים מסלונים, הוא אומר, גם שאדם יעלה למעלה לעולם העליון, והשם ימחה לו על כל העוונות, וגם ייתן לו גן עדן. עדיין הנשמה תגיד, אבל השם, נכון שסבבה, אתה מוחק לנו את העוונות, אבל למה בכלל נתת לנו לחטוא? למה בכלל נתת לנו לעשות דברים נגד רצונך? כאילו, אתה מסוגל למנוע את זה מאיתנו. למה נתת לנו את האופציה הזאת? ואנחנו ממש נדרוש מהשם שיראה לנו, בתוך החטאים שלנו, איך עשינו בזה קידוש השם. כי אנחנו לא יכולים לתפוס את זה, שהשם נותן לנו לעשות דברים נגד רצונו, מרוב שאנחנו כל כך אוהבים אותו.
והנתיבות שלום אומר שזה בעצם היה השאלה של אסתר. שכשאסתר אמרה, אלי, למה עזבתני? למה נתת לי לחטוא? אתה אלי בכל המצבים. אתה אלי גם כשאני אוהבת אותך ולא חוטאת, אבל אתה גם אלי, כאילו פעמיים, גם כשאני חוטאת. אתה עדיין אבא שלי, אתה עדיין האל שלי ואוהב אותי. האל שלי. איך הנחת לי להיכשל, לעשות דברים נגד רצונך, ליפול להסתרה, שתילקח ממני רוח הקודש? אני רק רוצה לעשות דברים בשבילך. איך נסתלקה ממני השכינה? אבל באמת, אני מרגישה שכשאנחנו בתוך ההסתרה, אנחנו יכולים לשאול את הדבר הזה. השם, איך ככה נותן לנו לעשות דברים נגד רצונך ולהתרחק, אתה כל כך אוהב אותנו. והנתיבות שלום אומר, שבאמת זה לא נתפס איך יהודי יכול לחשוב שהקדוש ברוך הוא עזב אותו. כי באמת אם הקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו, לא יישאר ממנו כלום. אם השם יפסיק לחיות אותנו, אנחנו ביי, אנחנו זהו. אז זה לא שבאמת השם עוזב אותנו, זה רק בהרגשה שלנו. כאילו בהרגשה איך השם יכל להתרחק מאיתנו, אבל זה לא באמת שהוא מתרחק, אחרת לא נשאר מאיתנו כלום. השם איתנו, אבל רק בהרגשה הוא עושה לנו כאילו הוא מתרחק. ואז כשהשם יתברך נותן לנו את הניסיון של רגע, התרחקתי מכם, אתם לבד, אתם הולכים בדרך קשה, לא מוכרת, אני לא כאן, אז יש לנו באמת את הבחירה והניסיון להיות בביטחון. כי כשאדם מרגיש שהשם מתרחק ואפילו אין מי ששומע אותו ואפילו התפילה שלו היא כאילו כבר לא רלוונטית, בן אדם מתפלל והשם לא שומע, הוא כל כך רחוק, יש לנו את האופציה רגע לנשום ולהתחבר למידת הביטחון שלנו. יהודי בוטח בהשם, בוטח שהשם בכל זאת איתו. ובהמשך הפרק הזה יש את הפסוק בך בטחו אבותינו בטחו ותפלתנו. כשהאבות הרגישו שהם בהסתרה, התחברו למידת הביטחון. האבות בוטחים בך, ואז אחרי שאנחנו מחזיקים חזק בכל הכוח, ואפילו שאנחנו לא מרגישים אותך, אנחנו בוטחים שאתה נמצא ואתה קיים, ואתה מחיה אותנו ואתה לא עוזב אותנו, וזה רק בהרגשה שלנו. בוטחים בך שאתה איתנו, ממשיכים להתפלל, ממשיכים לבקש את האהבה שלך, אתה בסוף עוזר לנו. ואתה איתנו. ואני מרגישה שממש זה נוגע לכל אחד, גם במישור הפרטי וגם במישור הכללי. רגע, אם אנחנו מרגישים הסתרה, מרגישים שהשם לא איתנו, לנשום ולהתחבר למידת הביטחון. להזכיר לעצמנו כל הזמן שהשם איתנו והשם כאן, עד שנרגיש את הקרבה שלו שוב, את הישועה שלו, את הדיבור שלו אלינו. וזה אסתר המלכה שהיא לימדה אותנו לצעוק להשם ולבטוח בו. ולהגיד לו, השם, אל תעזוב אותי, אני כאן איתך. למרות שהיא הרגישה שכביכול השם עזב אותה, היא אמרה, אלי, כמו השם, אל רחום וחנון. השם, אתה רחום וחנון, אני בוטחת בך שאתה איתי, למרות ההסתרה. ובסוף ממש היה לה מסירות נפש. יאללה, כאילו, אם זה מה שהשם רוצה, אני רק רוצה לעשות את רצון השם. מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, כאילו, והיא אמרה, כאשר עבדתי. ובכל זאת, למרות ההסתרה הגדולה, היא הלכה עם השם בכל הכוח, הלכה עם השם יד ביד, ולא עזבה אותו. והשם העיר לה והיה איתה. אז שנזכה להרגיש את זה בכל דקה ודקה שאנחנו פה. ושהמזמור הזה יעמוד ככה לנגד עינינו, שאם אסתר המלכה פתחה לנו את הפתח הזה, של למצוא את השם ולהתחבר למידת הביטחון בתוך ההסתרה, גם אנחנו יכולות.